מעלית מחורבנת. זה לא ישנה, המעלית יורדת קומה. לא זכור לי ששאלתי אותך. תעזוב את הילד. לכי לעזאזל גם את. מה אתה חושב שאתה מסתכל? מעלית שבת. כפייה דתית, זה מה שזה. תסתכל עליי. אני נראה לך דתי? ברגל כבר הייתי מגיע יותר מהר. עכשיו אין לך מה להגיד. גם לזקן בקומה למעלה אין יותר מה להגיד. נוער של היום. אין כבוד למבוגרים. אתה תצא אחריי. ממש מוזר, אני לא זוכרת שראיתי אותך בסביבה. בדיוק כמוהו. למה אתה ממהר? אתה מוזר, ילד. אני מוזר? אני לא גר כאן ואני לא ילד. ולמה אתה כל כך כועס, חלום שלי? אז מה קרה לזקן למעלה? ניסה להיכנס לי לראש בדיבורים. והוא... מה את רואה שאת מסתכלת במראה? אישה יפה, דעתנית ואמיצה. והגבר, את לא רואה אותו? מי אתה חושב שאני? הוא טפיל שמנסה לתפוס טרמפ, זה מה שהוא. הוא לא קיים מבחינתי, אתה לא תתקרב אליו ולא תדבר איתו. אז את הרגת את הפסיכיאטר? אני לא הרגתי אף אחד, אני הגעתי ומצאתי אותו ככה בדירה. מה יש בתיק? אתה כל כך רוצה לדעת, תפתח אותו. מה אתה חושב שאתה עושה, מה זה? פיצול אישיות. לי. ואתה לא רואה אותה? גם הזקן ניסה לגרום לי לראות את הפוסטמה הזאת, היא לא קיימת, רק אני. זה גם מה שהיא חושבת. תסתכל עליי. אני נראה לך כמו אישה? תן לי לצאת. אתה חושב שאתה גבר? אתה רוצה להרוג אותי? אתה חושב שאתה מסוגל? אתה לא מכיר אותי, תן לי לצאת. תן לי את האקדח, אני לא רוצה שתעשה משהו טיפשי. קדימה, תירה בי. תוכיח שאני אמיתי. אתה תראה דם, גברי, אמיתי. אני אמיתית, אני!